שלום לכולם, אני מאוד מתרגש, אני אמור לקבל היום את הרכב שקניתי, אאוטלנדר של מיצובישי, שבמסגרת התשלום עשיתי טרייד אין עם הווניו שהיה לי, ומחיר המחירון של הווניו היה 102, ולי הם נתנו בעקבות לחץ של המנהל מחירות ב-100,000. שזה עסקה טובה. ועוד שירות נפלא של מנהל המחירות שלי, הוא יבוא לקחת אותי מהבית כאשר הרכב יגיע לאולם התצוגה של מיצובישי בפתח תקווה. זה שירות, שלא לדבר על ההנחה שהוא עשה לי במחיר. רבותיי, תקנו תמיד רכב מקבוצת כל מוביל. או יונדאי, יונדאי הייתי שנים, קניתי רכבים של יונדאי תמיד חדשים, תמיד עם טריידים, התחלתי עם טוסון, המשכתי לסנטאפה, לקונה, קונה נשארה לאשתי, המשכתי ל-i30, אחר מכן וניו, ועכשיו אני עוזב לכאורה את יונדאי, למרות שבעצם אני לא עוזב, כי הקונה עדיין מטופלת ביונדאי במוסך של דני סמרלי, שדודי סמרלי עושה לי את כל ההנחות האפשריות. רק אתמול עשינו טיפול גדול. חבל על הזמן. אז עכשיו עברתי עדיין בתוך קבוצת כל מוביל למותג של מיצובישי. אאוטלנדר נחשב היום לאחת המכוניות הטובות ביותר. הוא גם היברידי, גם חשמלי, גם 4x4 וכל הפסיליטיז. לחבר שלי רוני יש שתי מכוניות כאלה, לו ולאשתו, והוא מעולם לא מילא דלק. אז כנראה שאני בעקבותיו. מכל מלמדי השכלתי. שיהיה לכם יום מקסים ומלא בשורות טובות.